לכולם ובוקר טוב. אנחנו ממשיכים במשניות אבות, פרק השני במשנה י"ב. נזכיר עוד פעם, מדובר על חמשת התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, כל תלמיד עם המיוחדות שלו, כל תלמיד עם התכונה המיוחדת, וכל תלמיד אומר שלושה דברים. שלושה דברים, דיברתי בהרחבה על המספר, על השלושה דברים. המהר"ל מפראג אומר, כשמופיע שמישהו אומר שלושה דברים, הוא מתכוון להגיד שיש שלושה מעגלים, בדרך כלל זה אותם מעגלים, שיש שלושה מעגלים שדרכם אדם מבטא את שלמותו הפנימית. בסדר? הדבר הראשון, יכול להיות אדם שהוא בינו ובין הקדוש ברוך הוא הכל נפלא, אבל הוא בכסף עם הזולת, זה לא אדם שלם. יכול להיות אדם שיש לו, שאדם שמסוכסך עם עצמו, עם כל הסביבה הוא בסדר, עם הקדוש ברוך הוא כאילו בן אדם למקום. לכן יש שלושה מעגלים, אומר המהר"ל מפראג. מעגל אחד, כל אחד מאיתנו צריך לדעת את זה. מעגל אחד זה אדם מול עצמו. אדם צריך להיות מתוקן מול עצמו. מעגל שני, מעגל חברתי מול סביבתו, בין אדם לחברו, ומעגל שלישי, ומול הקדוש ברוך הוא. אדם שמתקן את שלושת העולמות האלה, אז הוא אדם שלם, אדם הרבה. גם המשנה הזאת, אומר המהר"ל מפראג, גם היא משנה י"ב בפרק השני. גם היא משנה שמדברת בגדול על שלושת המרכיבים שאמרתי. רבי יוסי אומר, יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. ממון חברך זה היחס בין אדם לחברו, איך נדבר על כל דבר. התקן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך, זה אדם מול עצמו, ברצינות, באחריות, לשבת ולתבוע מעצמו תביעות. וכל מעשיך היו לשם שמיים, זה הקשר עם קודשי בריך הוא. כל מעשיך, הנה, המהר"ל בא ואומר, אתם רואים, תמונה כוללת שבונה לנו אדם יציב, אדם מתוקן בשלושת המעגלים, עם עצמו, עם חברתו ועם הקדוש ברוך הוא. כל פגיעה באחד העולמות פוגעת, פוגמת. רבי יוסי אומר, יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. אתם לא זוכרים, אבל רבי יוסי, תכונתו היסודית מעיד עליו רבו, חסיד. רבי יוסי הכהן חסיד. מה אמר אותו חסיד? כששאלו אותו צאו, מה הדבר הכי מיוחד שיש בחוץ? אמר, שכן טוב. האם יש קשר בין יהי ממון חברך לחסיד ולשכן טוב? אני מנסה לקשור לכם עכשיו חצי פרק בערך. התשובה היא כן. רבי יוסי חסיד, ולכן לא מיטיבים רק לחברים. החסידות זה חפץ ההטבה לכל. אני בשורת הדין רוצה להיטיב ולהיטיב ולהיטיב, לא עושה חשבונות. אותו אחד שלא עושה חשבונות, לא רוצה רק לחבריו להיטיב, אלא גם לשכן טוב, לשכנים. כל מי שהמציאות מיוגלת מסביבו, אוהב אותו, רוצה לעשות לו טוב, זה חסיד. והאהבה מגיעה לא רק עד הזולת, אלא גם עד הממון שלו. אני לא רק אוהב, אנחנו יודעים שיש המושג יהי ממון חברך חביב, המושג חביב בתורה, בחז"ל, הוא לא המושג כל כך שגרתי. כולנו מכירים את המשנה באבות בהמשך. חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו. נסביר את המשנה הזאת שנגיע אליה. חביב. נכון, אבל יש עוד דבר שקשור בחביבות, וזה צדיקים. רואים את יעקב אבינו שחוצה את הנהר להביא פחים קטנים, כי למה אומר רש"י? כי צדיקים ממונם חביב עליהם. אדם ישר, אדם שלם, הוא לא רק חביב לו הצלם אלוקים, חביב לו הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, חביב לי גם הספרים שיש לך על הספרייה. אם אני רואה שספר נופל, אני ארים אותו, אני אדאג לו. אם אני רואה שעת שלך נפלה על הרצפה, אני ארים אותה. אם אני רואה שלמישהו חסר משהו, אני אעזור לו בדבר. זה חביב. זה חביב.
אז באמת הצדיקים, אנחנו מכירים סיפור על רב אחד, רב גדול, והתלמידים שלו שהלכו לאיזושהי אכסניה לישון בה, וכשישנו בה, קמו בבוקר, בעל האכסניה אומר, הסתכלו ימין השמאלה, מישהו לקח לי מכאן גביע כסף, כף של כסף. מישהו לקח לי כף של כסף שהייתה בארון, לא יודע מי, אני מבקש שתחזירו. הרב, זה מאוד קשה לרב להגיד חס ושלום שמישהו אשם מתלמידיו, אבל הרב הסתכל וראה שמישהו, אחרי נטילת ידיים, לקראת הארוחה, ניגב רגע בחוצה של זה שלפניו. מזלזל ברכוש של הזולת, פירושו של דבר שאתה גם מזלזל בממונו של הזולת. אז הוא אומר, אני אגיד לכם משפט שאומר רבי ישראל מסלנטר, הלוואי שאותו תזכרו מכל המשנה היקרה הזאת. הוא אומר ככה, הגשמיות של הזולת זה כשאדם דואג לגשמיות של הזולת, זה הרוחניות שלך. בסדר? תדאג לגשמיות של הזולת, אתה דואג לרוחניות שלך. זה לא עולם גשמי, שאתה דואג שלמישהו יהיה לאכול, הולך, מכין לחבר שלך סלט. זה גשמיות? כן, אני רק מכין סלט. לא, לא, לא. זה מאוד רוחני. זה מעיד על חברות. זה משהו מיוחד. המוסר הנוצרי זלזל בממון. הכל לשם שמיים, הכל, לא לשם שמיים, השמיים, הרוח, אין, ממון זה לא דבר חשוב. אנחנו אומרים, את זה אם אתה רוצה תגיד לעצמך, אבל מי שאומר לזולת, הממון שלך מזולזל ואני אקח לך, אתם יודעים, הרבה כסף מתחבא במקומות של כל מיני מקומות, אני אקח את הכסף שלך כי זה, הכסף לא, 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 לא שווה כלום, זה רשעות, זה לא צדיקות. אנחנו צריכים לדעת, להיזהר, עדכן עצמך ללמוד תורה. תורה לא באים אליה חפלה וזה, אלא אדם צריך להתקין את עצמו. אדם מתוך הרצון שלו לפעול בצדיקות ובחסידות, לכי יודע שהמשמעות של תורה זה מאמץ, זה השקעה, ואני מוכן לזה, מוכן לזה. וכל מעשיך היו לשם שמיים, אדם שהוא חסיד, יש לו שאיפה, אומר הרב קוק, יש לו שאיפה לעשות את הטוב לכמות הרבה ביותר של הניתבים בלשון של הרב קוק. של אנשים, רוצה להרעיף טוב. מי שרוצה להרעיף טוב ויש בו דבקות ורצון להיטיב, מתוך כך אדם עושה לשם שמיים. אני אקריא לכם את הברטנורה, רבי יהודה ברטנורה, מה אומר, ונסיים. אף בשעה שאתה עוסק באכילה ובשתייה, שומעים? אתם עושים תכף לאכול ארוחת בוקר. למה? יכול להיות כי אני רעב, יכול להיות כי אני בעל תאוות, יכול להיות סתם כי אני אין לי מה לעשות בזמן הזה, אבל יכול להיות עוד סיבה, אומר הרבה נורא. אף בשעה שאתה עוסק בחלה ושתייה, לא תתכוון להנות גופך, אלא שתהיה בך הכוח והאנרגיה לעשות רצון כולך. בואו תאכלו בתיאבון, מי שמתוך זה, מי שמתוך מה שאמרתי אוכל, אז היום שלו הוא לשם שמיים. אדם ישן ותשאיר לו כוח למחרת ללמוד לבית מדרש, השינה שלו היא לשם שמיים. אוכל לשם הדבר הזה, האכילה שלו, אין, הוא לוקח את הגשמיות ומחבר אותה אל הרוח. זה התכלית שלו.